שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-15 באוקטובר, יום חמישי. שמיים עם ירח בעקרב, בזווית משולשת לחירון. זה יום לעמוד בו באומץ מול החלקים שאנחנו פחות גאים בהם, באישיות שלנו, ולהתחיל בעשייה שתעשה אותנו גאים בעצמנו למרות המגבלות שלנו. מדובר פה על הוצאה מן הכוח אל הפועל של חלק בתוכנו שאולי היינו קצת מתביישים בו עד עכשיו, חוששים להוציא אותו החוצה, אבל שבסדר, בסדר לתת לו לצאת החוצה. ואין פה הלקאה עצמית, יש פה הבנה והכרה בערך שלנו, למרות המגבלות שלנו, למרות זה שאנחנו אף פעם לא נהיה מושלמים, יש פה ערך לעבודה שאנחנו עושים. עם הזווית של 150 לאורנוס היום, אנחנו גם מדברים הרבה על מה שאנחנו משאירים מאחור ומפנים מקום לחדש בחיינו. אנחנו נכנסים לכמה ימים של מולות בין ונוס לבין נפטון, שיכולה לגרום לנו קצת לאבד שליטה בתוך מערכות היחסים שלנו, להרגיש שאין לנו שליטה על דברים, להרגיש שאנחנו הולכים לאיבוד, או שמשהו שם לא לגמרי בידיים שלנו. אלה ימים שאנחנו חייבים להישאר ריאליסטים ולהוריד את המשקפיים הוורודות, לא לראות דברים כפי שהיינו רוצים שהם יהיו, אלא כפי שהם. ולא לשגות ברומנטיקת יתר או בפנטזיות. אנחנו יכולים גם להרגיש כאילו אנחנו קצת מאבדים את הכוח שלנו בתוך מערכות יחסים, אבל לעומת זאת, אם המערכות יחסים שלנו תקינות, אם הן בריאות, אלו ימים שרוחניות ושרומנטיקה יכולות לחגוג בתוך מערכת היחסים שלנו, וזה נהדר. אבל בכל מקרה, בגלל שהגבולות במערכות היחסים שלנו פרוצים כרגע, הייתי מבקש ממכם לעשות איזשהו תרגיל אנרגטי ולבקש שרק מה שבאמת שווה את זה, רק מי שבאמת שווה את זה ייכנס לתוך האורה האנרגטית שלכם, ומי שלא, שישאר בחוץ. אז המון בהצלחה עם זה. אנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, תודה שהייתם איתי. להתראות.